יאללה, ויטלי, אני רעב, תוציא את השיפודים, בבקשה. אני יותר רעב מאתה, מטומטם. תוציא בבקשה. בסדר, בסדר, לא צריך ברוקז, אני מוציא. איי, ג'אן, איזה שיפודים יש פה? דניאל ג'אן. אנטי. היה מטומטם. תיזהרו עם עסקים. אתה חושב שזה עם זה? תיקח כזה, תיקח. אבל ביבי, אתה לוקח את שתיים. לוקח את שתי הכפפות. זה חייב להיכנס לקטה של הפספוסים. או! או! מי? זה סכין שלי. אני שלחתי עליה. אפילו השפרינט של... היום זה לא היום של דניאל. לא, אני בסדר. איזה פריקניה, כמו בקווקז. בוער לו הפה, מסכן. תעשה ככה, יצא עדים.